במהדורה הקודמת סיפרנו על תערוכה חדשה שבה מוצגות עבודות של אומנים ישראלים ופלסטינים היוצרים בהשראת עדויות של קורבנות התעללות ועינויים. באירוע הפתיחה נכחו חלק מהיוצרות והיוצרים והרבה מבקרים, ביניהם גם כאלו שהביעו את מחאתם על עצם קיום התערוכה. על פי נתונים רשמיים של משרד המשפטים, עולה כי בעשור האחרון הוגשו מעל 750 תלונות נגד חוקרי שבק בחשד להפעלת עינויים. כל התלונות נסגרו ללא חקירה פלילית. ואז אנחנו מגיעים לבית המשפט העליון עם תלונה על זה שלא בודקים את התלונות, עתירה, וגם הם לא נותנים סעד משפטי לקורבנות. זאת אומרת, יש אנשים שעוברים עינויים והקול שלהם מחוק. ולכן יצרנו את התערוכה הזאת. לקחנו את הקולות של אותם אנשים, ונתנו לאומנים שיאבדו ויגידו מה הקולות האלה אומרים להם. ולמעשה התערוכה הזאת זה ביטוי של הקולות של אלה שעונו, לכן זה נקרא ויענונו. ביקשו ממני להשתתף, אז ככה היו לי די ספקות, כי זה לא נושא קל. ושלחו לי עדות, בלי שאני ידע, בלי שאני אבקש, שלחו לי עדות אחת שבעדות עלה מאוד חזק העניין של הכלבים, העניין של הכלב שהיה מאוד מאיים. אני מאוד התחברתי לזה, לפחד הזה שאתה סגור ומשהו שאתה לא מכיר מאיים עליך, ולקחתי את זה לכיוון של העבודה הזאת. מבין הקהל הרב שהגיע לאירוע פתיחת התערוכה, נשמעו גם קולות שהתנגדו לעצם קיום התערוכה. אם צריך לענות מישהו ולמנוע איזה פיגוע, או צריך חס וחלילה באמת, לא יודע, נהרג איזה ערבי בטעות שלא היה צריך להרג, או נהרג ילד, אבל בזה לא סיכנו חיים של 20 ילדים ישראלים שלנו, מה אני אגיד לך? אין מה לעשות, מלחמה זה מלחמה. מהרגע שבגץ אמר שיש הצדקת צורך, זאת אומרת, אותו סיפור של פצצה מתקתקת, כל הפלסטינים הפכו להיות פצצות מתקתקות. זאת אומרת, אתה הולך בעיר המזרחית בירושלים או בחברון, כל הזמן אתה שומע טיק, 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 כי מאותו רגע שבית המשפט אמר שבמקרה של פצצות מתקתקות ויש צורך, מאותו רגע כל עבריין קטן, כל אדם שהחביא משהו, כל אדם שידע משהו, כולם הפכו להיות פצצות מתקתקות, ושאנחנו עותרים וטוענים מה העינויים האלה, אז תמיד יש את העדות בדלתיים סגורות שמסבירה שבמקרה הזה זה הפצצה מתקתקת. אני לא מאמין לפצצות מתקתקות, לא רואה פיגועים בזמן האחרון, ועדיין ממשיכים לענות מאות אנשים בשנה. לא ידע איך שאני יכול באמת להרגיש איך זה נראה, כי זה מצב שמבחינתי הוא כל כך רחוק מהניסיון שלי, שלא לא הצלחתי לעשות את זה בצורה שנראתה לי. אז בסוף חיברתי את זה לעבודות קודמות שלי, שהיו עבודות שעוסקות בזמן ובציון של זמן, על ידי מספרים שאני רושם לבד, ואם זה עוזר לאנשים להבין מה באמת קורה מבחינה זו, אז אני שמח, ואני חושב שזה כן משרת את המטרה הזו. וגם אני חושב שכל מה שמשך תשומת לב לפעילות של הוועד, ואני בטוח שאתה אוכל עושה את זה במידה זו או אחרת, זה דבר טוב לעשות. בישראל 2012 אין חוק האוסר על עינויים באופן מוחלט. בשילוב עם היעדר חקירה רצינית וגלויה, נוצרה מציאות בה לגופי הביטחון בישראל יד חופשית בהפעלת עינויים על נחקרים, בלי לתת על כך את הדין. במהלך התערוכה מתקיימים אירועים שונים, כגון הקרנות של סרטים, סצנות משחק וערבי שיח עם היוצרים ועם נציגי הוועד הציבורי נגד עינויים.